למרות מהפכות המדע, המידע והטכנולוגיה, ששינו את פניה של החברה האנושית לבלי הכר, תפקידם של בתי הספר לא השתנה. מטרתם הרי לגדל דור שידע להשתלב בחברה לתוכה הוא גדל. דור שידע לתת לה, לחברה, את חלקו. דור שיהיו לו הכלים לבנות את עצמו. אני מתכוון להיכרות עם מי שאנחנו חיים בארץ הזו. החילונים והחרדים, הדתיים והערבים, שיעבדו לצידם, שילמדו לצידם באקדמיה, שיניגו איתם את החברה הישראלית. בתהליך החינוכי המתקיים היום, לא רק שהם לא לומדים יחד, הם גם לא יודעים כמעט כלום אחד על השני. אז מה בית הספר הישראלי צריך ללמד את הילדים של כולנו במאה ה-21? הוא צריך לטפח זהות חיובית, חיונית ועמוקה, תוך שמירה אדוקה על ציפור נפש של כל מגזר. להקנות ליבת ידע על אנשים וקבוצות שחיים כאן. להקנות מיומנות של דיון ושל הכלה של תפיסות עולם שונות, כן, ומנוגדות. וכן גם ללמד אותם את השפות המדוברות כאן. כך, לא רק נכין את ילדינו לחברה לתוכה הם מתבגרים, כך גם נבנה עבורם, אולי, חברה טובה יותר.